רבי צדוק הכהן מלובלין כותב לעניין י"ז בתמוז שנפרצו החומות, אז הוא אומר, כתוב בקהלת, שלמה המלך אומר, את העולם נתן בליבם. זה אומר שכל מאורעות העולם, הכל זה נמצא בתוך הלב של האדם היהודי. והפירוש הדבר שמרכז המאורעות זה הלב שלנו. ולפי מה שאנחנו זוכים לעשות עבודה בלב, ככה זה פועל בעולם, והעולם פועל על הלב, על הלב שלנו. מסביר רבי צדוק, העניין של פריצת חומות ירושלים, שזה היה בי"ז בתמוז, היום זה קשור לעניין של שבירת הלוחות. הוא אומר יסוד גדול מאוד, הוא אומר, האדם בעולם הזה יש כידוע יצר הגדול, לכל אחד יש יצר הגדול, והיצר הגדול, העניין שלו זה לפרוץ גדרות. אם אנחנו נתבונן מה זה התורה והמצוות, אז למעשה התורה והמצוות זה, רבנו קורא לזה הצמצומים הקדושים. באמת התורה אומרת לנו, כל דבר שצריך לחיות בעולם הזה, זה מותר על פי התורה. אבל התורה מגדירה לנו ואומרת לנו איך לעשות את הדבר הזה. לדוגמה, לאכול. אכילה, ודאי שזה מותר וזה גם מוכרח להיות, אבל אם נשים לב כמה גדרים, כמה סייגים יש לנו בעניין של אכילה. זאת אומרת, קודם כל יש אוכל כשר ואוכל לא כשר. ולאחר מכן, אם זה בבעלי חיים, כמה הלכות וכמה דינים יש בשחיטה ובהכנת האוכל. ואחרי שהאוכל מוכן והוא אוכל כשר, אנחנו לא יושבים לאכול איך שאנחנו רוצים. אנחנו צריכים לשבת, אם זה לחם, ליטול ידיים. אם זה לא לחם, ברכה ראשונה, ברכה שנייה. ובדרך קצת יותר עבודה, דרך החסידות, אז גם איך לאכול. רבנו כותב, גם יש שאלה, על פי התורה גם באיזה צורה אוכלים. האדם יכול לברך, אבל אחר כך לאכול כמו עם כל התאוות של העולם הזה. אז כל זה, מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין, זה נקרא הגדרים והסייגים שאדם צריך לעשות במציאות שלו. והגדרים והסייגים זה החומות ששומרות על ירושלים. הגדרים והסייגים זה כמו חומות סביב הנפש שלנו ששומרות עלינו מפני הכוחות של היצר הרע. כי היצר הרע יכול להיכנס אלינו ולתוכנו כשיש פריצת הגדרות. ברגע שאנחנו פורצים את הגדרות, זה כמו שאדם פורץ את הגדרים, את החומות סביבו, והיצר הרע יכול להיכנס לתוכו. ולכן יש לנו עבודה, ידוע שבבית שני, המצור על ירושלים היה למעלה משנתיים. אחר כך, שברגע שפרצו את החומות, כבר תוך שלושה שבועות כבר שרפו את בית המקדש. זאת אומרת שהעיקר העבודה של היצר הרע זה לפרוץ את הגדרים ואת החומות סביבנו. ברגע שהיצר הרע מצליח לפרוץ את הגדרים ואת החומות סביבנו, אז לשרוף כבר את בית המקדש זה כבר מהר. זאת אומרת, עיקר המלחמה זה בעצם על הגדרים ועל על החומות סביבנו. בתקופה שלנו זה עבודה מאוד מאוד קשה, וקצת נתבונן מה העבודה שלנו בזה, מה העבודה שלנו בלהקים את החומות. אנחנו עכשיו רוצים להקים את בית המקדש, רוצים להקים את חומות ירושלים, צריך להקים את החומות ואת בית המקדש הפנימי שבתוכנו, כי באמת אם אנחנו לא פועלים בתוכנו, כל פעולה חיצונית אין לה משמעות. אם אנחנו עובדים על עצמנו, אז גם לפעולה החיצונית יש משמעות. אבל אם אנחנו לא עובדים על עצמנו, אז אין משמעות לפעולה החיצונית. מה העבודה בעניין החומות? מה זה אומר לנו בעבודה הפרטית, העבודה הפנימית שלנו? מה זה אומר למעשה העניין של לבנות את החומות? למעשה, יש כוח בנפש שזה נקרא כוח האיפוק, כוח ההתאפקות. מה זה כוח ההתאפקות? היצר הרע רוצה שאנחנו נעשה כל דבר כמה ש... בלי שום הגבלה ובלי שום התאפקות. אם אדם יושב לאכול, אז היצר הרע, אם שומעים לציווי שלו, אז כמה שיותר מהר להביא את הצלחת למצב של ערב פסח. צריך לבאר את החמץ. אסור שיהיה בזה, שישאר פירו בצלחת. במידת הכעס, כשלפעמים כולנו מתנסים במידת הכעס, אבל מה העבודה שלנו במידת הכעס? כמו שאנחנו אומרים, בפני תפילת ערבית. והוא רחום יכפר עוון, ולא ירבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. היצר הרע, שברגע שאדם כועס, אז מה הוא רוצה לעשות את זה?
להבהיר את זה אש יותר ויותר גדולה. כך זה בכל דבר ודבר, והעבודה שלנו כנגד זה, כל אחד שיודע, ניגל לבבו, יש אנשים שיש להם יותר עבודה במידות, יש אנשים יותר בתאוות, כל אחד לפי בחינתו, ובוודאי שאנחנו באנו לעולם בשביל העבודה הזאת, אז בוודאי שיש לנו, בוודאי שיש לנו, לכל אחד יש עבודה בדבר הזה. העבודה זה נקרא לתרגל, לחזק ולפתח את כוח ההתאפקות. כוח ההתאפקות זאת אומרת, לא היצר הרע שולט עליי איך אני אוכל, אלא אני שולט איך שאני אוכל. או כשאדם הולך ברחוב, אז יודעים, יש פה ניסיון גדול מאוד של שמירת עיניים. זה באמת זה ניסיון עצום. היצר הרע כל שנייה תוקף את האדם בכיוון אחר. אנחנו צריכים לפתח בתוכנו, זה נקרא כוח ההתאפקות או כוח ההגבלה. אנחנו מגבילים את הרצונות שלנו, אנחנו מגבילים ומכניסים את זה לתוך נתיב נכון נתיב נכון ומדויק, ובאמת כמה קשה הדבר הזה, כמה קשה הדבר לשלוט על המידות, לשלוט על התאוות. למעשה פה יש כלל, אם אדם ילך, למשל אדם יש לו ניסיון במידת הכעס, תאוות אכילה, יש אדם, אם אדם ילך בצורה מוחלטת על הדבר, מראש זה ב-99% ויותר, זה נועד לכישלון. אי אפשר לשלוט על העמידות, על התאוות, ברגע אחד בפעם אחת. עכשיו צריך לבנות את החומות. לא צריך לבנות את החומות, ובניית החומות זה לבנות את כוח ההתאפקות וכוח ההגבלה שבתוכנו. שאם אנחנו מחליטים עכשיו שאנחנו אוכלים, למשל, שתי פרוסות עם, לא משנה, עם איזה תוספת, אז אנחנו יכולים להניג את עצמנו, זה מה שאנחנו אוכלים. אבל אנחנו יודעים, אחרי שאנחנו מתחילים לאכול, בדרך כלל, גם אם אדם מתפלל לזה, וגם אם אדם החליט, זה מה שאני אוכל, אני יודע, זה בריא, זה מספיק לי, הפוך, כל מה שאני אוסיף זה לא בריא לי, אני לא צריך את זה. האדם מתפלל לזה, אדם מתכונן לזה, אחרי פעם אחת, נגיסה אחת, שתי נגיסות, אדם שכח כבר בכלל מה הוא החליט, כי מקבלים מוחים חדשים. ברגע שמתחילים לאכול, יורדים אורות עליונים. עכשיו פתאום אדם השיג שצריך לאכול 4 פרוסות או 6 פרוסות, תלוי לפי הדבר. או באמת, זה מלחמה מאוד מאוד גדולה. יש כזה מושג שכתוב בכל הספרים הקדושים, שזה נקרא קדושת הברית. אבל בדרך כלל מייחסים את העניין הזה למלחמה בתאווה הידועה. זה ודאי נכון, אבל צריך לדעת, זה לא, זה הרבה יותר רחב. זה הרבה יותר רחב מהתאווה הידועה. למה מייחסים את זה לתאווה הידועה? ששם זה אחד המקומות שהיצר הרע במיוחד פורץ את הגדרות שבתוכנו. כלומר, אם הוא פורץ את זה, הוא כבר פורץ את כל החומות, את כל הגדרות. העבודה הזה זה לחזק בתוכנו את כוח ההתאפקות. עכשיו, לחזק בתוכנו את כוח ההתאפקות, כמו שאמרנו, אי אפשר בפעם אחת, והלוואי שזה היה אפשרי, שבפעם אחת לשבור מידה, לשבור תאווה, אלא מה צריך לעשות? להרגיל את עצמנו לאט לאט לעבוד על הנקודה הזאת. ורואים בדרך הזאת, אפשר לראות ניסים, רק צריך סבלנות בנקודה הזאת. למשל, אני אספר מעשה שהיה לפני כמה שנים, ניגש אל הידיד, הוא סיפר לי שהוא היום, אז שהוא שאל אותי, הוא היה בערך בן 45, הוא אומר לי, תראה, אני מגיל 13 מעשן סיגריות, כבר 30, יותר מ-30 שנה. עכשיו, זה מפריע לי, זה מציק לי, אני לא רוצה לעשן, אבל אם אתה תגיד לי להפסיק לעשן, הוא אמר לי, אם תגיד לי להפסיק לעשן, אני אשמח שאמרת לי את זה. זה ממש, זה אמירה יפה. אמירה זה טובה. מה קשור למציאות, הוא אמר לי? אני אומר לך מראש, זה לא קשור למציאות. אני לא שאני לא רוצה, אומר. גם הראיה שהוא בא לדבר על זה. אם הוא בא לדבר על זה, אז זה מפריע לו. הוא לא רוצה את הדבר הזה. אבל הוא לא שולט, הוא לא יכול להניג את עצמו בדבר הזה. ואז אמרתי לו, עצה, שמעתי את זה מאחד מהצדיקים של הדור, מהאדמור מפוריסוב, לפני הרבה שנים הוא אמר לי את הנקודה הזאת. הוא אמר, העבודה על זה תתאפק קצת. זאת אומרת, אתה לא יכול להחליט עכשיו שאתה לא מעשן בכלל. אמרתי לידיד שלי, אמרתי, אתה לא יכול להחליט ככה, אתה לא יכול להחליט את זה, זה לא יעזור. אלא, מה אתה כן יכול לעשות? נניח שעכשיו קבוע, יש לו סדר קבוע, נניח שיש לו סדר קבוע, 6 בערב, כוס תה וסיגריה, זה כבר 30 שנה. 6 בערב זה השעה שמיועדת לתה ולסיגריה. אמרתי לו, אני לא מחלתי שתה תה ואתה של סיגריה. רק מה? מה תעשה?
תעשה את זה בשש וחמישה. נכון, אתה רגיל, אתה, עכשיו אתה רוצה בשש לעשות את זה. תעשה את זה בשש וחמישה. הוא אמר לי, טוב, בסדר, אז מה זה יעזור? אמרתי לו, אתה מתחיל, כמו שאדם בא להרים משקולות. אז הוא רוצה להגיע למצב שהוא יכול להרים 100 קילו. עכשיו, אם הוא נכנס עכשיו לאימון הזה, הוא ירים עכשיו 100 קילו, הוא לא יכול, להזיז את זה. אבל אם הוא יתחיל להרים 10 קילו, ואחרי תקופה 20 קילו, לאט לאט הוא מפתח את השרירים שלו. כך גם צריך לדעת, כך זה גם ברוחניות. גם ברוחניות, בעבודה הרוחנית שלנו, אנחנו יכולים לפתח את הכוחות האלה בתוכנו, רק מה? צריך סבלנות וצריך אמונה. מי שרוצה להיות אלוף העולם בהרמת משקולות, הוא הולך על 15 שנה של אימונים כל יום. כל יום הוא יתאמן 15 שנה. אנחנו רוצים לזכות לתקן את העמידות, את התאוות שבתוכנו, צריך לפתח. עכשיו, כשאדם יודע, כל אחד שיודע במה מה הוא צריך לתקן לפי מה שהוא מכיר את עצמו, לקחת את הנקודה הזאת של העבודה, שזה נקרא כוח ההתאפקות. כוח ההתאפקות, מה זה? תתאפק קצת. עכשיו אתה יכול להתאפק 5 דקות. אמרתי לידיד שלי, אמר לי כן, 5 דקות אני יכול. אם היית אומר לי 10 דקות, הייתי אומר לך לא. 5 דקות אני יכול. אמרתי לו, בסדר. עכשיו, 30 יום, תעשה אך ורק התאפקות של 5 דקות. רק תחכה 5 דקות. באמת כך היה, ברוך השם, ראינו שם ניסים. לא היה טבעי, הוא אמר לי, זה לא טבעי שאני אפסיק לשן. הוא עשה את הדבר הזה, הוא כבר בערך 3 שנים, הוא כבר לא מאשן. בשלב מסוים כבר עוזרים גם לאדם משמיים. שרואים שאדם רוצה, אז עוזרים לו גם משמיים. לפני הרבה שנים, לפני בערך 35 שנה, הייתי בשיחה, אז היה הוא היה גדול בעלי המוסר. הוא כבר נפטר לפני למעלה מ-20 שנה. קראו לו הרב וולבה. יש לו ספר שידוע מאוד שנקרא עלי שור. היה לי שיחה ארוכה איתו, ואז הוא אמר לי, למה הדבר דומה? הנקודה שדיברנו, הוא אמר לי, משל, למה הדבר דומה? הוא אמר, תראה, יש בקפיץ תלוי על הקיר, הוא תלוי בצורה אנכית כזאת, בצורה כזאת. פה זה הקיר והוא תלוי כך. עכשיו, המשימה שלנו זה להצמיד את הקפיץ לקיר. אנחנו צריכים להצמיד את הקפיץ לקיר. הוא אמר, עכשיו יבוא בן אדם ויתחיל ללחוץ, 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 כדי להצמיד את זה לקיר, מה יקרה? בשלב מסוים ההתנגדות של הקפיץ יותר חזקה מהכוח של הבן אדם. אז עד מקום מסוים האדם יכול ללחוץ את הקפיץ, בשלב מסוים הקפיץ יעיף לו את היד. אז שאל אותי, הרב וולבה, אז מה עושים? מה עושים במצב כזה? מה עושים? אבל זה המשימה, להצמיד את הקיר, את הקפיץ לקיר. אז אמר דבר נפלא, הוא אמר, ידוע שכוח ההתנגדות של הקפיץ נקרא כוח האלסטיות של הקפיץ. הכוח הזה יכול להשתנות. איך? כל יום תעשה קצת. כל יום אתה, כל שעתיים תלחץ את הקפיץ קצת. תלחץ אותו חצי, חצי ממה שאתה יכול. לא תעשה עד הסוף, כי הוא יעיף לך את היד ולא לך כוח אחר כך. כל יום תעשה קצת. ואז מה קורה? האלסטיות של הקפיץ משתנה. התכונה שלו משתנת, יעבור זמן, שבועות, תלוי לפי הקושי, חודשים, ופתאום אתה תראה שבקלות אתה מצמיד את הקפיץ לקיר. אמר לי הרב וולבה, כך זה גם בכוחות הנפש שלנו. גם בכוחות הנפש שלנו, גם אם אדם רואה שיש תורות של היצר הרע, שברגע שאדם מנסה לעבוד על מידה או על תאווה, מלבד שיש התנגדות מאוד חזקה של היצר הרע כנגד זה, גם היצר הרע מסביר לאדם, תשמע, זה בלתי אפשרי. אתה לא רואה, זה לא מציאותי. הדבר הזה לא מציאותי. לדעת זה לא נכון. זה צריך לעשות את העבודה כמו עם הקפיץ. עבודה שכל פעם קצת להתאפק בדבר. אם זה תאוות אכילה, אם זה שמירת עיניים, אם זה מידת הכעס. כל דבר קצת להתאפק בדבר הזה. לאט לאט מחלישים את הכוח של ההתנגדות. ובאמת מי שמתמיד בזה ומתעקש בדבר הזה, בסופו של דבר יצליח לתקן את הדבר הזה. זה בחינה אחת, זה הבחינה אחת. אבל כשפרצו כבר את חומות ירושלים, זה כבר בחינה חדשה. זה העבודה שלפני שפרצו את חומות ירושלים. אבל אחרי שפרצו את חומות ירושלים, זה כבר הכוח של היצר רע ששולט בתוך ירושלים. ירושלים זה הלב שלנו. הכוח של היצר רע ששולט בלב שלנו, זה כבר כוח אחר לגמרי. ובאמת, מבחינה רוחנית, הדור שלנו נמצא הרבה פעמים במצב כבר של אחרי פריצת הגבולות, החומות. זה כבר, זה משהו בתיקון הנשמות. ואז כשאדם רוצה לבנות את חומות ירושלים, כשהאויב כבר בפנים, זה כבר מהלך אחר לגמרי. כבר הרבה יותר קשה.
מה שאנחנו אמרנו, דיברנו, העבודה הזאת של ההתאפקות, זה העבודה לחזק את החומות, כשהאויב עדיין בחוץ. האויב כבר נכנס לתוך ירושלים, אז האויב כבר בתוך הלב שלנו, ואז יש מצב כבר אחר. המצב האחר הוא שהאדם מרגיש חוסר אונים. חוסר אונים. זאת אומרת, הוא מרגיש כבר, היצר שולט עליו בצורה כזאת, שולט עליו בצורה כזאת, שהוא מרגיש שהוא חסר אונים כנגד היצר הרע, כנגד היצר הרע. עכשיו, החוסר אונים, צריך לדעת, זה, איך זה מתבטא במציאות, בהלכה למעשה, בדרך כלל, בדור שלנו, לכל אדם יש תחומים מסוימים, או תחום אחד, או הרבה פעמים גם יותר מתחום אחד, שבו האדם מרגיש חוסר אונים. זאת אומרת, שהוא מרגיש שהיצר הרע יותר חזק ממנו, ובכלל הוא לא שואל אותו. היצר הרע פה אפילו בכלל לא מתייעץ איתו, ובכלל לא מתפעל משום דבר שהוא עושה. זאת אומרת, יש פה שליטה יותר חזקה של היצר הרע, ממה שאנחנו יכולים בכלל אפילו לפעול כנגדו. זאת אומרת, לעשות גדרים וסייגים ולהתאפק, זה עבודה חשובה. איפה שאדם יכול לעשות את זה, זה ודאי זה דבר גדול. אבל הרבה פעמים, זה לא חייב להיות בכל התחומים. זה בדרך כלל גם, הקדוש ברוך הוא לא עושה בכל התחומים, כי אחרת היינו כבר יוצאים מדעתנו, לא היינו יכולים לסבול את זה. אבל יש לכל אחד שטח מסוים, שבו האדם חסר אונים לחלוטין. במצב של חסר אונים, שבאמת היצר הרע כבר יותר תקיף, יותר חזק ממנו, השאלה מה עושים במצב כזה? ולכתחילה אנחנו אומרים, אדם חסר אונים. מגדירים את זה, זאת אומרת, זה התנאים. ולכתחילה, אז לכאורה, בפשטות היינו אומרים, אם הוא חסר אונים, אז הוא חסר אונים, אז הוא כבר לא יכול לעבוד. אבל לא, זה לא נכון. יש עבודה במצב של חוסר אונים. העבודה של חוסר אונים זה לקיים דיבור של רבנו, שרבנו אמר שיש עניין גדול מאוד לזכות להגיע למדרגה של להתייאש. ייאוש זה דבר גבוה מאוד אצל רבנו. זה, השורש של התיקון זה הייאוש. ואז מישהו אמר לי, מה, אתה ממש חולק על רבנו במפורש? רבנו אמר שהייאוש זה המדרגה הכי, זה הקליפה הכי חזקה. הנפילה הכי גדולה של האדם שהוא מתייאש. אז איך מיישבים את זה? אני לא רוצה לחלוק על רבנו. איך מיישבים את זה? כמו שהגמרא אומרת הרבה פעמים, יש יאוש ויש יאוש. יש יאוש שהוא תאומה גמורה, יש יאוש שהוא קדושה. יש, זה נקרא יאוש די קדושה. יאוש די קדושה זה עבודה בזמן שאדם חסר אונים. באותם מקומות שאדם מרגיש שהוא חסר אונים, באותם מקומות האלה, האדם צריך לעשות תפילה. הבן אמר לעשות מהתורות תפילות. צריך לעשות תפילה. זה נקרא תפילה של היאוש די קדושה. מה זה היה התפילה של יאוש די קדושה? לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא בורא עולם, אני מנסה, ניסיתי, אני רציתי לצאת ממידת הכעס, השתדלתי להתגבר על תאוות האכילה, השתדלתי להתגבר על התאווה הידועה, לא יכול בשום פנים ואופן. אני חסר אונים במקום הזה, ואני מתייאש, התייאשתי. אבל פה לחדד, התייאשתי מעצמי, אבל לא התייאשתי מהרחמים שלך. זה נקרא ייאוש די קדושה. ייאוש די קדושה זה להפוך את הייאוש, שזה הקליפה הכי גדולה, להפוך אותה לקדושה הכי גדולה. זה להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אם אתה נותן לי כוח ואני מאמין שאתה יכול לתת לי ואתה רוצה לתת לי כוח, אני מאמין בזה באמונה שלמה, גם אם עדיין לא קיבלתי את הכוח הזה, אני מאמין שאתה בוודאי יכול להושיע אותי, אבל גם אני מאמין שאתה רוצה להושיע אותי. לא רק שאני מאמין שאתה, להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול זה יותר קל. יותר קל להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותי. מה הבעיה? זה תורה ג' בליקוטי סמ"ם. בליקוטי סמ"ם כתוב שהקדוש ברוך הוא כל יכול, רק הוא לא רוצה להושיע אותך. זה, יש שם בתורה מפורט מאוד, למה, יש שם הסיבות, הוא מנמק לכל אחד למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה להושיע אותך. וזה, על זה צריך לעשות את הנקודה של יאוש די קדושה. יאוש די קדושה בורא עולם, אני חסר אונים. מצד עצמי אני חסר אונים. אני לא מופקר, אני לא חי בהפקרות, אני פשוט זיהיתי בתוכי, אחרי כל כך הרבה השתדלויות, אחרי כל כך הרבה מלחמות, ראיתי, אני לא יכול. אבל אני מאמין באמונה שלמה שאתה יכול ואתה רוצה להושיע אותי ואני מבקש לך את הישועה שלך. על המעשה, אם היינו מאמינים בזה בשלמות, אז באותו רגע היינו רואים את הישועה. רק אנחנו עדיין לא מאמינים בזה. למה אנחנו לא מאמינים בזה? אז היצר הרע זה תלוי באיזה תורה אנחנו אוחזים. כמו שרבנו אמר, טוב ללכת עם תורה בלקוטי מוהר"ן לאורך זמן. לצערנו הרב, במשך החיים שלנו, יצא לנו הרבה מצבים שהלכנו חודשים עם תורה של ליקוטי סמ"ם. השתכנענו שהקדוש ברוך הוא
להגיד שהקדוש ברוך הוא לא כל יכול, זה יהודי לא יכול, קשה ליהודי עם טיפה דעת להגיד שהקדוש ברוך הוא לא כל יכול, זה שטות. בוודאי שהוא כל יכול, הוא ברא את כל העולמות, בוודאי שהוא כל יכול. אבל בתורה, מה שאמרנו, תורה ג' בלקוטי סמך מם, שם יש הסבר מפורט למה הוא לא רוצה להושיע אותי. למה זה, יש לו תורה פרטית לכל אחד, הוא יודע להסביר את זה. ועם זה צריך להתמודד, עם הנקודה הזאת צריך להתמודד, לא, בורא עולם. נכון, הוא נתן לי יצר הגדול, יש לי יצר הגדול, יש לי מלחמות גדולות, אבל בזה שאני פונה אליו מתוך המקום של החוסר אונים, אני פונה אליו מתוך הנקודה של החוסר אונים, אז הוא יושיע, הוא בוודאי יושיע, בוודאי יושיע, רק צריך לדעת, כדי שאנחנו נזכה להשיב את הנקודה הזאת ללב, כי בהתחלה אדם אומר את זה, זה הוא מאמין בזה, אבל הוא מאמין זה, בתוך הלב זה מונח אצלו 10%. כדי להגיע ל-100%, שאז יש את הישועה, צריך הרבה, הרבה לעבור התנסות בזה, זאת אומרת, הרבה ניסיונות, שכביכול מראים לאדם, בורא עולם, לא מקשיב לך, לא, אתה רואה, ביקשת כל כך הרבה פעמים, לא אכפת לי. אז האדם צריך להגיד, לא אכפת לי. אני עושה את שלי. במצב החוסר אונים, זה העבודה שלי. לא להתייאש מלבקש. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, אדם שילך עם הנקודה הזאת, בוודאי יזכה לתקן את הכל. זה, רבי נתן אומר, באין שום ספק. הוא אומר, בהלכות הונאה, הלכה, הלכות חזקת הקרקעות. אז הרבי נתן כותב שם, בהלכות חזקת הקרקעות הוא כותב שם, מי שילך עם הנקודה הזאת ולא יתייאש ממנה, הוא אומר, ככה הוא אומר, רובה דרובה, רוב האנשים יראו את הישועה שלהם בחייהם, ויש כאלה שלא יראו את זה עד הרגע האחרון, לא יראו את זה. הוא אומר, ובהם מתקיים, הוא בא השמש וטהר, הוא אומר, איך שהם נפטרים מן העולם, פתאום הם רואים שהם נקיים לגמרי, הם קיבלו את כל הישועה ברגע אחד. כמובן שצריך להבין למה זה כך ולמה זה כך, אבל על כל פנים, הנקודה של העבודה של חוסר אונים, היא מאוד, מאוד חשוב להתבונן בה ולהשיב את זה אל הלב שלנו בתקופה הזאת. כי ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, אז אנחנו יותר ויותר נתקלים עם המצב של החוסר אונים. אחד מהדרכים, אחד ההכנות לגאולה, זה להיות במצב של חוסר אונים. זה אחד ההכנות של, אחד מדרכי ההכנה לגאולה. בסיפורי מעשיות, במעשה מחיגר, אז הרבה לו לספר שהחיגר, שזה מרמז על האדם היהודי, החיגר, והוא לא יכל ללכת על רגליו, זה מרמז על פגם הרגלים, שהדור שלנו זה פגם הרגלים. לכן אנחנו נקראים עקבת הדמשיכה, אנחנו מתקנים את כל הרגלים, במקום הקשה ביותר שנקרא עקביים. אז הבן מספר שהיה זמן שהוא יכל לעמוד. אחר כך, בתוך הסיפור, אז הבן אומר שהוא גם לעמוד לא יכל. אז הוא היה בשדה לבד, אז הוא שכב על הרצפה, והוא לא יכל לעמוד על הרגליים. אז מה הוא עשה? אז הוא אכל עשבים. כדי להתקיים, הוא אכל עשבים. וככה תקופה ארוכה, היה שורה במקום מסוים, גומר את כל העשבים סביבו. כשנגמרו כל העשבים, עבר למקום חדש. וככה חי תקופה ארוכה. עד שיום אחד הגיע למקום, הוא ראה עשב מיוחד, והעשב הזה מאוד נראה בעיניו, והוא אמר, אני רוצה לחקור את העשב הזה, ועקר את העשב הזה עם השורש שלו. ובשורש של העשב היה דומית. דומית זה אבן טובה. האבן טובה הזאת כבר הביאה אותו לכל הישועות שלו, לגאולה שלמה, לתיקונים עצומים ונוראים, האבן הזאת הביאה אותו. מה רבנו מרמז בעניין הזה? כי כל הסיפורי מעשיות זה רמזים. רבנו מרמז, אמרנו, החיגר זה כלל נשמות ישראל בכלל ובפרט בדור שלנו. זה פגם הרגלין, ופגם הרגלין זה נקרא, ככל שזה יורד לפגם העקביים, לתיקון העקביים, זאת אומרת שהיצר יותר חזק מאיתנו. מצבי החוסר אונים שדיברנו קודם, זה למעשה פגם הרגלין. רבנו אומר, כשאדם נמצא במקום הזה, אז באותו בחינה שאדם חסר אונים, למעשה הוא חי את החיות של העולם הזה. אם למשל, אדם זה, התאווה שלו זה תאוות אכילה לדוגמה, אז כל החיים שלו זה סביב תאוות אכילה. הוא עושה מזה עבודה זרה ממש. סיפרו לי שעכשיו יש בתקשורת, באמת יש תחרויות של מי מבשל הכי טוב. זה, לא יודע איך קוראים לזה, מאסטר צ'ף, השף הבכיר ביותר, מי לוקח את האליפות בשף. אז אמרו לי, סיפרו לי, שהיום בתקשורת, במדיה,
השף זה, כולם מתבטלים אליו. הוא יודע להכין שניצל יותר טוב מכולם, כולם כמעט קוראים ברך לפניו, מצד החשיבות שלו. עכשיו, צריך להתבונן. אם יש בן אדם שמבשל טוב, בסדר, אדם, נעריך אותו, נכבד אותו. אם הוא מוכר את האוכל שלו, יש לו איזה מסעדה, אם זה עם קשרות טובה, אני אלך גם לאכול אצלו, אין בעיה. אין לנו שום התנגדות לזה, הפוך. באמת, ראוי לבוא להגיד לאדם כזה, לדפוך לו לשרם, יש שם כוח שעשית לי כזה שניצל טוב, לא, שנים לא אכלתי כזה שניצל. אבל רואים שזה לא זה, אלא עושים אותו כומר. למה? מה הסיבה? כי כשאדם אוכל עשבים, אוכל עשבים זה כל החיות מהעולם הזה. זה המהות שלו, זה החיות של מהעולם שלו. אז מי שנותן לו חיות יותר טובה, זה בעצם, זה הקומר, זה הרב דקליפה, באותו דבר. אז אם הוא יודע להכין את השניצלים הכי טובים, והאדם חי שכל המהות שלו זה לאכול שניצלים, אז ממילא הוא סוגד לו. זה השורש הפנימי. אבל רבנו אומר שהחיגר אכל הרבה זמן עשבים. אז רבנו מרמז, הדור הזה יצטרכו לאכול הרבה זמן עשבים. זה הנפש הבהמית. כי בהמה אוכלת עשבים, זה בחינת הנפש הבהמית שבתוכנו. ורבנו כבר גילה לנו. רבנו גילה, הדור הזה היה הרבה זמן שהם יצטרכו לאכול איזה. יצטרכו לאכול עשבים. זה לחיות את הנפש הבהמית. ואז, בזמן הזה, זה העיקר זה להשתדל לקיים את המחאה, את הייאוש דקדושה, לא להתייאש מלבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. אז רבנו אומר לנו שם דבר נורא מאוד, הוא אומר, ביום אחד ראה עשב וחקר את העשב הזה כי נראה בעיניו מאוד, ועקר אותו כדי לראות מה יש בשורש העשב הזה. ואז הוא ראה שבשורש העשב הזה יש דומית. דומית זה אבן טובה. וברגע שהוא גילה את הדומית, ברגע שהוא גילה את האבן הטובה, אז רבנו אומר שם שהוא הגיע למדרגות נוראיות שם, ברגע אחד, איך שהוא השיג את הדומית, ברגע אחד הוא הגיע למדרגות ולהשגות נוראיות, ובהמשך גם לכל התיקונים שלו הוא הגיע. אז הדומית בעצם זה היה התיקון השלם שלו. רבנו שם משתמש בלשון ואומר, ושחקר את העשב, עקר אותו עם השורש, וראה שבשורש העשב יש את הדומית. פה רבנו מרמז פה רמז מאוד מאוד עמוק, עמוק בנקודה הזאת וגם בלשון. אבל הוא אומר שבשורש העשבים או בשורש העשב הזה היה דומית. כשאנחנו אומרים שורש, המילה שורש, מה משמעותה? בקצת יותר בצורה רחבה משורש של עשבים. בכל דבר. רואים בהרבה מקומות אנחנו נתקלים במושג שורש וענף. סיבה ותולדה, עילה ועלול. למעשה, המושג שורש, יותר בחסידות ובפנימיות של התורה, המילה השורש תגיד שורשם של דברים, כוונה של הדבר, הסיבה הפנימית שמניעה את הדברים. שורש של דבר זה הסיבה שמניעה אותו. כשהרבנו אומר שהוא ראה שבשורש העשבים יש דומית, אז הרבנו אמר לנו, תדע לך, הרי זה שהאדם והדור שלנו כל כך נפל לבירורים של הנפש הבהמית, ואנחנו רואים את זה, רואים את ההתגברות בכל אתר, בכל כיוון, רואים את ההתגברות של הנפש הבהמית. רבנו אומר, תדע לך, יש סיבה למה אנחנו נפלנו לשם. כי זה, עלינו מוטל כמובן להילחם, לחפש את כל העצות, לראות מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה. אבל אנחנו גם מתבוננים בזה שיש הנהגה שלמה של הקדוש ברוך הוא שהורידה את הדור שלנו לתוך המציאות הזאת. אחד הכלים של הסמך מהם להוריד אותנו, שהוא גם שליח של הקדוש ברוך הוא, להוריד אותנו למקום הזה, אחד הכלים זה המדיה. ידוע בעולם, ידוע שהמדיה זה אחד הדרכים שהיצר הרע התגבר והתעצם מאוד מאוד בעולם. אני זוכר, זה צריך להיות טיפה, כך קצת יותר מבוגר. אני גדלתי עד גיל בערך 30, אין פלאפונים בעולם, יותר מ-30. זה בכלל, לא שלא היה מדיה בעולם, לא היה מושג של פלאפון, בעולם, לא היה כזה דבר. שההורים שלי, שהייתי צעיר, הזמינו טלפון חוטי, כמובן, קווי, טלפון קווי. אתם יודעים כמה זמן היו מחכים לקבל טלפון קווי? בשבע שנים. אדם מזמין טלפון קווי, שבע שנים, אין טלפונים. לא, בכלל לא היה בבתים אפילו לא היה טלפונים. פלאפון, מכיוון שהייתי צעיר, אהבתי קצת לקרוא מדע בדיוני, אז אני יכול להגיד לכם, במדע בדיוני לא היה פלאפון. זאת אומרת, מה שהיום כל ילד מחזיק,
זה, עכשיו, כל זה, זה במהירות עצומה. בהיסטוריה, בהיסטוריה לא היה התקדמות טכנולוגית ושל השתמשות במכשירים כל כך מהירה כמו שבדור שלנו. כמו שעסקנו בזה בעבר, אז אנחנו גם יודעים את זה מתוך עבודה, לא רק מידיעה כללית. זה היה עיסוק שלי בעבר, את עבודותיי אני מזכיר היום, עסקתי קצת בעניינים של מדע וחקירות כאלה, אז זה היה עבודה גדולה שהייתי צריך לעשות. אז אני יכול לספר לכם מתוך המדע, ההתקדמות הטכנולוגית של ה-30 שנה האחרונות, זה מקביל בהיסטוריה לבערך 1,500 שנה. העולם התקדם בתוך 30 שנה, מה שהתקדם בעבר 1,500 שנה. עכשיו, זה בטח הפתעה, כשחיים בתוך זה, לא מתבוננים בתמונה הרחבה. באופן טבעי, לא מתבוננים בזה. אבל אם נזכור, לפני 200 שנה, לפני 200 שנה, העולם היה עולם בלי חשמל. זה עוד לא היה חשמל בעולם. כשהתחילו להשתמש בחשמל, העולם עשה מהפכה עצומה, רק משימוש בחשמל. כל העולם מתהפך. אחר כך כל ההתקדמות של הטכנולוגיה. אני רוצה לספר לכם, כל העניין של האינטרנט, של המדיה, של האפליקציות, כל זה, מה שירד ב-30 שנה האחרונות, מגביל להתקדמות של 1,500 שנה בהיסטוריה. עכשיו, בוודאי שזה השפיע בהרבה דברים, בהרבה תחומים. אחד הדברים זה הגביר את כוח הנפש הבהמית בצורה מאוד מאוד עוצמתית כידוע. דברים ידועים ודברים פשוטים. למרות שבוודאי אנחנו נלחמים בזה, נלחמים בשימוש בזה, לא משל כל המלחמות, כל הגדרים שעושים בעניין הזה. אבל אחרי הכל, אנחנו יודעים שאין עוד מלבדו. זה סוף כל סוף, זה לא איזה מדען ירד לו הטכנולוגיה הזאת. אם בורא עולם לא היה מוריד למדען את זה בראש, אז לא היה יורד שום, ובוודאי שהוא לא היה יכול לעשות שום דבר. השאלה פה, בעומק הדבר, למה בעצם בורא עולם הוריד לדור שלנו את הדבר הזה? יש כמה סיבות, באמת יש כמה סיבות, אבל אחת הסיבות החזקות זה, כי בורא עולם רצה שהדור שלנו יהיה דור של אוכלי עשבים. כן, שאנחנו, ואוכלי עשבים, הכוונה, זה התגברות הנפש הבהמית, ורבנו כבר גילה לנו, הוא אמר, החיגר זה הדור שלנו, זה פגם הרגלי של הדור שלנו, יהיה תקופה שאוכלו הרבה עשבים. אז רבנו גילה לנו סוד מאוד גדול, ולמה יש כזה בחינה? כדי להשיג את הדומית. השורש, הסיבה של אכילת העשבים, של כל מציאות הנפש הבהמית, זה בסופו של דבר לגלות את הדומית. הדומית, למעשה, רבנו, בהמשך של הסיפור, שרבנו מסביר מה זה הדומית, הדומית זה כולל את כל ההשגות של התורה. זה למעשה תורה עתיקה סתימה. זה גילויים עצומים, זה תורה עצומה, זה גם ייחודים גדולים שרבנו כל זה מספר, וזה תיקון העולם. למעשה גילוי הדומית, בהמשך רבנו כותב שזה הביא את הגאולה ואת התיקון של העולם, הגילוי של הדומית. רואים לפי המהלך של הסיפור של רבנו, שבלי אכילת עשבים, אם הוא לא היה מסתובב על הארץ ואוכל עשבים, הוא לעולם לא היה מגיע לדומית. להגיע לדומית היה חייב ללכת ולאכול עשבים. אז כשנמצאים בתוך הזמן הזה של אכילת עשבים, צריך לעשות את כל העצות, המחאה, התפילה, העבודה של החוסר אונים, שאמרנו קודם, אני חסר אונים מעצמי, אני לא חסר, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותי ורוצה להושיע אותי, לא להתייאש, זה העניין של הדרך של לא להתייאש. ואז כשאדם הולך בדרך הזאת, יבוא זמן ואדם יגלה את הדומית. וכשאדם יגלה את הדומית, ויגלה עכשיו תורה ומדרגה, עניין אחר לגמרי, רוחניות חדשה לגמרי, מגלים דווקא בבחינה הזאת. פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד. זו שאלה עצומה, באמת השאלה הזאת היא, אם צריך להתגלות תורה חדשה בעולם, וכתוב, בספר ישעיהו כתוב, תורה מאיתית תצא, במדרש רבה, שיר השירים כתוב, תורה חדשה מאיתית תצא. זאת אומרת, משיח צדקנו יגלה לנו תורה חדשה לגמרי. וכתוב שם דברים נוראים, שכל התורות שאנחנו לומדים, זה הבל כנגד תורת משיח. זה לא הבל, זה לא חס ושלום שזה בטל. מדוע? כי כל מה שאנחנו לומדים עכשיו, יהיה הכנה וכלים לקבל את התורה של המשיח. אבל מצד הפנימיות, ההשגות, עומק הדבר, זה יהיה כמו הבלים, כמו ברגע שיתגלה תורה של משיח.
לפני שמתגלה תורת משיח, חייב להיות הכנה לזה. אנחנו לא יכולים לקפוץ מיד למציאות שיש משיח, ואנחנו מקבלים את התורה של המשיח. חייב להיות הכנה לגילוי תורת משיח. גילוי הדומית זה ההכנה. זה רבנו שם מרמז על ההכנה. כל התורות של הצדיקים בדורות האחרונים, כמובן הצדיקים המאוד גדולים, בפרט רבנו, הבעל שם טוב, תלמידי הבעל שם טוב ועוד, זה תורות שהן כולם הכנה, שהם מכינים אותנו לקבל את תורתו של משיח. הדומית זה בעצם ההכנה, זה התורות לקראת לזכות לקבל את תורה של משיח. אז פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד. אם זה כך, ותורה של משיח, תורה עתיקה סתימה, דעתידה להתגליה, וזה פנימיות וזה סודות, וכל התורות הבל לעומת תורה של משיח, האם בשביל זה צריך לאכול הסבים? אדרבה, אם זה תורה כזאת קדושה, ודאי שזה כך, וכל כך תאורה, וכל כך רוחנית, היינו מצפים, עלינו היה סברה. אדרבה, תעזור לכל הדור להתקדש. שיש שיית הדשמיה שכולנו נהיה קדושים, כולנו נהיה תאורים. שיש שיית הדשמיה שלא יהיה בעיה בפרנסה. בוא נגיד שעה ביום לעבוד על הפרנסה, וכל שער היום נוכל לעבוד, ללמוד בעומק, בקדושה, בתארה. אם זה כך, אם יש כזה התגלות, היינו מצפים שיהיה הנהגה שתעזור לדור שלנו, לשבת עם תלית ותפילין כל היום עד השקיעה, וכל היום בקדושה ותארה, ללמוד תורה, וללכת אולי פעם בשבוע הביתה, לשבת, והכל זה, הכל מסתדר. אדרבה, ככה נכין את עצמנו לקראת זה. מה רבנו אומר? ההכנה לקראת זה לאכול הסבים. זה לרדת לעומק הנפש הבהמית. אז לכאורה, זה קושייה. זה קושייה הדבר הזה. לרדת לעומק הנפש הבהמית, זה ההכנה לקבל את הדומית, לקבל את האבן, זה אחרי שאוכלים הסבים. זה לכאורה, השאלה פה זה השאלה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. פה נקודת השאלה. העומק של הדבר, העומק של הדבר זה שבעבודה הרוחנית, בכללות, באופן כללי, אנחנו מתקנים כמה בחינות, כששורש הקלקול זה מחטא אדם הראשון, זה נכנס בתוכנו, מה שאדם הוסיף במשך הגלגולים הוסיף, אבל השורש של הכל זה נמצא בחטא אדם הראשון. וזה כתוב, לתאווה יבקש נפרד. יש פה שתי פגמים כללים, שורשים של שתי שורשים של הכלל של ה, של ה, של הפגם. אחד זה על התאווה. מה זה תאווה? תאווה זה שאדם רוצה לקבל תענוג וחיות ממציאות העולם הזה. זה בחינה אחת. זה בחינה אחת שאדם רוצה לקבל. מה זה רוצה? זה כבר נכנס, הרמח"ל כותב בספר הדיב במרום, זה נכנס כל כך עמוק בנפש שלנו, כמה קשה לעקור את זה, וזה נכנס בחטא אדם הראשון. בתוכנו, וקשה מאוד מאוד, זה העבודה של כל החיים לעקור את זה. זה הבחינה שהאדם מחפש חיות, תענוג מהעולם הזה. על יבקש נפרד זה עוד בחינה, נפרד זה בחינה אחרת. בנפרד אדם יכול להיות כמו מתוקן מכל התאוות שלו. הוא כבר זכה לזכך את כל התאוות שלו, אבל עדיין יש בתוכו נקודה פנימית סמויה מן העין, זה סמויה. אנחנו ברובה של הבריאים, אנחנו גם לא מרגישים את הנקודה הזאת. אפשר לזהות אותה, אבל זה קשה יותר לזהות אותה. הנקודה של הנפרד זה שאדם כבר נמצא במדרגה או במציאות, הוא אומר לבורא עולם, בורא עולם, אני רוצה לעבוד אותך במסירות נפש 24/7. זה 24/7. רק מה? אני אבקש דבר אחד, לא חייב שזה יהיה עכשיו. אולי עוד 10 שנים, אבל אתה רוצה שזה יהיה אחרי 120 שנה, שידעו, שהעולם יכיר, שיש פה איזה מישהו שמוסר את הנפש לכבודך כל כך. זאת אומרת, ולא, אני לא רוצה את זה בשביל הגאווה. זה מגיע, מי שהוא הצטיין באיזשהו תחום, מקבל צל"ש, ציון לשבח. אני רוצה ציון לשבח, אני רוצה איזה דרגות. הדרגות האלה שאדם רוצה, זה הנפרד שבתוכנו. למה זה נפרד? אדם אומר, רגע, מה, אני עובד את השם, אני מוסר את הנפש. למה לקבל ציון לשבח? למה זה בעצם זה? למה זה נפרד? למה זה פגם? למה יש בזה פגם? מכיוון שבמדרגה יותר שלמה, אדם לא רוצה שכר ולא רוצה שאף אחד ידע. מדוע? כי החיבור והקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, כל כך שלם, כל כך מלא, וכל כך ממלא את כל מהותו ואת כל חיותו, אדרבה,
כל דבר שתגיד לי שידעו מבחוץ, זה רק מפריע לי, כי זה מפריע לי לקשר איתך. אני לא רוצה שום דבר, אני רק רוצה להיות איתך. כל כך טוב לי להיות איתך, זה בתיקון הנפרדות, כל כך טוב לי להיות איתך, לא רוצה דרגות, אני לא רוצה שיגידו עליי שום דבר, אדרבה, אתה רוצה שגם לא ידברו עליי בכלל. לא, זה, אני לא רוצה שום דבר. למה הוא לא רוצה? מי שתיקן את הנפרדות, וזה נקרא הטעם בסיפורי מעשיות, למה הוא לא רוצה שום דבר? כי כל כך טוב לו להיות עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך שום דבר נוסף. אם אדם רוצה צלש, זה סימן שלא מספיק טוב לו. הוא רוצה להגביר את הטוב או להשלים את חסרון הטוב בצלשים, באותות כבוד שהוא עבר את המלחמה בשלום. אבל הבחינה של הטעם בסיפורי מעשיות, טעם זה שלם. אבל מה זה השלמות? שלמות, יש לו כזאת שלמות של קשר עם הקדוש ברוך הוא, עד שהוא לא רוצה שום דבר. הקשר, החיבור, זה נקרא שהנשמה יש לה ייחוד עם אור השם, שיש לנשמה ייחוד עם אור השם, היא לא רוצה שום דבר, הכי טוב לה בעולם. הפוך, בשלמות כזאת, כל דבר חיצוני, כולל צלש, כולל פרסום, כולל שיגידו לו, זה רק פוגע לו בעצם בשלמות של הקשר, הוא לא רוצה את זה בכלל. הצדיקים שזכו לבחינה הזאת, הם מתפללים שלא יפריעו להם באיזשהו, איזה בבחינה של כבוד. לא, לא כבוד, לא צלש, לא שום דבר. כל כך טוב השלמות הזאת. החסרון של הטעם, שזה השלמות, זה הנפרדות שנכנסה בחטא אדם הראשון בתוכנו, זוכנו. כל אדם צריך לתקן. לכל אדם יש תיקון. אין בבחינת הנפרד ואין בבחינת התאווה. התאווה זה אהבת העולם הזה, זה המשיכה לעולם הזה, ויש לנו את כל כללי העבודה. כמובן שאדם צריך לעשות גדרים, סייגים לפי יכולתו. לא, איפה שהוא לא יכול, אז מה שאמרנו קודם, זה תפילה, מחאה, העבודה של החוסר אונים, לבקש מהקדוש ברוך הוא בעולם, תציל אותי אתה. לתקן את הנפרד שבתוכנו, אף אחד מאיתנו לא יודע איך לתקן את זה. אנחנו לא יודעים איך לתקן את הנפרד. איך מתקנים את הנפרד? איך עושים את זה? למה אנחנו לא יודעים לתקן את זה? כי אנחנו אפילו לא מזהים את זה בתוכנו. את נקודת הנפרד היא נקודה כל כך פנימית. לפעמים יש סימנים לדבר, שאדם מרגיש שהוא רוצה הערכה, רוצה מהקדוש ברוך הוא כבוד, או צלש, או מדרגה, אז זה סימנים. אבל לזהות את נקודת הנפרד בתוכנו, אנחנו אפילו לא מזהים בתוכנו. אבל בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. כשאדם רוצה, שרוצה להגיע באמת לתיקון השלם שלו, ובדרך כלל כשאדם מתקרב לצדיק האמת, אז הצדיק מאיר בתוכנו. אחד הדברים הראשונים שהצדיק מאיר באדם, שאדם ירצה את התיקון השלם שלו. בימש חושך. אז למעשה, אם אנחנו לא מזהים את זה בתוכנו, אני אומר לי גם אנחנו לא יכולים לעבוד על זה, כי אדם לא יכול לעבוד על דבר שהוא לא, לא מזהה בתוכו. אם אדם מזהה שיש לו מידת הכעס, אז הוא יכול לעבוד על זה, אבל אם הוא לא מזהה שיש לו מידת הכעס, הוא לא יכול לעבוד על מידת הכעס. אין כזה עבודה בלי לזהות את החסרון. אז זו שאלה ששואלים, בספרים הקדושים שואלים, אז איך נתקן את הנפרדות? באיזה אופן, בתיקון הנפרדות. אז הרבן אומר דבר נפלא מאוד. תיקון הנפרדות זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא במה ש... איך שהשם מנהיג אותי. זאת אומרת, ודאי שכל אחד מאיתנו עושה את ההשתדלות, להתחזק, לעלות, אבל היום, כמו שאנחנו מתקרבים לגאולה, רואים שיש מסלולים. פתאום האדם, יש לו מסלולים חדשים לגמרי, לא שיעום אבותינו. כל אדם פתאום מוצא את עצמו מרחף באיזה עולמות, בין כוכבים, הוא לא חשב בכלל שהוא יגיע לזה. כל מיני דברים שאדם לא מבין למה זה בכלל עובר עליו. רואים את זה, לפעמים זה לא על האדם, זה קרובים אליו, משפחה, חברים וכן הלאה. כל מיני, עוברים כל מיני מצבים שאנחנו לא מבינים את המצבים האלה, מאיפה הם בכלל ירדו ועוברים עלינו. כולל ניסיונות גדולים מאוד שיש לאדם עם מידות ותאוות של העולם הזה.
כולל פתאום מתגבר על האדם מלחמות כאלה שהוא בכלל לא מבין, בכלל מאיפה זה ירד לעולם בכלל זה. כבר שכחתי שיש בכלל מידה לא טובה כזאת, או תאוויו. אז הוא זוכר שפעם היה לו, כן, אז זה היסטוריה. פתאום זה מתחדש אצלו יותר חזק ממה שהיה בעבר. אז האדם, בכל ההנהגה הזאת, שאדם לא מבין למה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותו בהנהגה הזאת, ועכשיו זה הרבה דרכים למקום. העבודה זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. זה נקרא הכנעה. ובסיפורי מעשיות רבנו אומר, לא רצה הגיבור אלא הכנעה. יש ספר על פירוש של חומש במדבר של רבי משה דוד ואלי, הרמת ואלי, הוא היה תלמיד חבר של הרמח"ל. היה אדם מאוד מאוד גדול. אז הוא כותב בפרשת חוקת, הרמת ואלי כותב, ואין לך יותר גדול מההכנעה. וההכנעה פירוש הדבר שאדם משתדל לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, כל שכן אם אדם יכול לקבל את זה גם בשמחה, זה עוד יותר שלם בבחינה הזאת. אז אומר רמת ואלי בלשון הזאת, אומר, אין לך דבר שמעביר כל אבון וכל דין מעל האדם כמו ההכנעה. ברגע שאדם זוכה לעשות את העבודה הזאת, אז האדם זוכה בעצם לתקן את הנפרדות. תיקון הנפרדות זה שאנחנו מקבלים, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא במה שהשם מנהיג אותי, בורא עולם, אתה יודע יותר טוב ממני. אנחנו מקבלים שהקדוש ברוך הוא יותר חכם איתנו, וגם יותר חכם איתנו, אבל לא גם יותר חכם, גם יותר טוב. זאת אומרת, הוא יודע איך שהוא מנהיג כל אחד מאיתנו, זה הטוב השלם. זה שלמות הטוב שאין יותר שלמות מזה. וככל שאדם מתחבר עם זה וזוכה להשיב את זה ללב, את הנקודה הזאת, זה נקודת ההכנעה. והנפלא שבנקודת ההכנעה, שנקודת ההכנעה מתקנת את נקודת הנפרד, את הנפרדות. וברגע שנתקן נקודת הנפרדות, מיד, זה מה שרבנו אומר, זה הסוד בחיגר, שכל הסבים, השורש שלהם זה הסיבה שלהם, זה לגלות את הדומית. למה הסבים זה לגלות את הדומית? כי אין דבר שאדם נכנע כמו שהוא מרגיש חוסר אונים במידות ובתאוות שלו. שמה זה הנקודה שאדם שיש לו יראת שמיים, ויהודי יש לו ברוך השם, כל נשמה יהודית יש לה יראת שמיים, גם אם זה זמן מסוים מכוסה, אבל זה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגלה את זה עכשיו לכל נשמות ישראל. בגלל זה, אז ברגע שאדם מבין שיש בורא לעולם ויש תורה וזה אמת, אז כל נקודה של מידה לא טובה או של תאווה, זה בעצם מבחינה של נגד התורה, נגד השם. זה שובר את הלב של האדם היהודי. אדם מאוד, אדם שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אין דבר ששובר את הלב שלו יותר ממה שיש לו איזו מידה לא טובה או איזושהי תאווה שלא נותנת לו להתקרב לקדוש ברוך הוא. והשבירת לב הזאת, אם את המצב הזה אדם לא מתייש, וגם את המצב הזה מקבל באהבה. בורא עולם, אתה שמת אותי פה, אני אעשה את העבודה שלי. אני אשתדל, אני אצעק אליך, אני אעשה מחאה, אבל בנוסף, זה שאתה שמת אותי במקום הזה, אני מקבל את זה באהבה. ואז האדם מגיע לנקודה של ההכנעה, ונקודת ההכנעה היא זאת שמתקנת את נקודת הנפרדות. לכן רבנו אומר שמשיא ההכנעה, שזה העניין של אכילת הסבים, האכילה של העשבים זה הירידה לנפש הבהמית. אם נלך בדרך נכונה, נדע לקבל את זה בצורה נכונה, אז זה מה שיזכה אותנו לקבל את אורו של משיח, דווקא משם. ולמה? כי הקבלה באהבה של כל המציאות הכללית והפרטית שעוברת עלינו, היא בעצם מתקנת את הנפרדות. ברגע שנתקן הנפרדות, האדם מיד יכול לקבל את כל התורה של משיח, הוא כבר ראוי לגאולה מיד. למעשה, וזה הסוד, שאדם יכול לרדת לשול תחתיות, אם יש שול תחתיות לאו דווקא במעשה, אולי ברצונות, אולי במחשבה, אולי בדמיונות, לכל אחד במה שעובר עליו, אבל ברגע שאדם עושה את העבודה בתוך המציאות הזאת, אז ברגע אחד, בשנייה אחת אדם ראוי לקבל משיח. זה, לקבל משיח זה לא להיות צדיק גדול ואז ראוי להיות משיח. לקבל משיח זה לתקן את נקודת הנפרדות שבתוכנו. אבל מה מקשה על זה, או מה עומד כנגד זה? נקודת המרד. כי כשמתחילים ללחוץ על האדם, מתעורר בתוך האדם נקודת המרד. מה זה המרד? אני לא מקבל את ההנהגה שלך, בורא עולם. אני לא זה.
זה לא... אז זה עד שלב מסוים אדם יכול לקבל, אחרי שלב מסוים אדם כבר לא יכול לקבל את ההנהגה יותר. אז הוא מתחיל לכעוס, מתחיל להקפיד. שם צריך לצעוק הרבה לשם, בורא עולם. זה, לפני שזה מגיע, לפני שמגיע הדבר הזה, לבקש מבורא עולם, תעזור לי לקבל את כל ההנהגה שלך באהבה. מראש לקבל את זה. הצדיקים, תמיד שלמות העבודה שלהם היה בנקודה הזאת. לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. רבנו ארי כותב שכל העניין של עשרת הרוגי מלכות היה לתקן את הנקודה הזאת, ובפרט העבודה של רבי עקיבא. יותר מכולם זו הייתה העבודה של רבי עקיבא. לכן אם נשים לב שרבי עקיבא, שבגודל האיסורים, מה הוא עשה, הוא כבר הגיע למדרגה כזאת שסרקו את גופו במסרגות של ברזל. מה זה מסרקות של ברזל? הפנימיות של ברזל, ברזל, זה רבן ארי כותב, ברזל זה ראשי תיבות. בילה ורחל, זלפה ולאה, זה האימהות הקדושות, זה סוד השכינה. המסרקות של ברזל זה כל הדינים של השכינה. רבי עקיבא אמר, אני רוצה, תביא עליי את כל הדינים של השכינה. המיטה הכי משונה, שיסרקו את גופי במסרקות של ברזל כפשוטו. למה הוא רצה את זה? כדי לקבל באהבה, כדי לקבל שם את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. אפילו תלמידיו שאלו אותו, כמו שכתוב בגמרא, אמרו לו, רבנו, עד כאן? אפילו כאן אתה קורא קריאת שמע בכזה אהבה? אז מה אמר להם רבי עקיבא? מה הייתה התשובה שרבי עקיבא אמר לתלמידים שלו? כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו. איזה פסוק? הוא קרא קריאת שמע. כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה והקיימנו. צריך להבין מה רבי עקיבא ענה להם. מה זאת אומרת, כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי בקיימנו? עד היום, עד הרגע הזה, רבי עקיבא לא קרא פעמיים ביום קריאת שמע, 4 פעמים ביום, עם קורבנות ועל הביטה. רבי עקיבא, גדול התנאים, לא קיים מצוות קריאת שמע כל יום? ברור שכן, שהוא קיים מצוות קריאת שמע. אז מה אומר, כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי בקיימנו? מה לקיים? מה הוא רצה לקיים בפסוק הזה, שהוא לא קיים עד עכשיו, שעכשיו הוא כל כך שמח? לקיים ייחוד השם. ייחוד השם בפסוק הזה, זה מה שהוא רצה. מה הכוונה ייחוד השם? רבי עקיבא אמר לה, ידע שלהמתיק את הדינים זה ההכנעה. זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. מה הוא אמר כל ימי אמרתי מי ייתן פסוק זה לידי וקיימנו? כל ימי אמרתי מי ייתן ועבור את המיטה המשונה ביותר, ושם אני אגיד קריאת שמע באהבה הכי גדולה. זה היה העבודה של, זה הייתה הפנימיות של העבודה של רבי עקיבא, כל ימי חייו, זה הייתה העבודה הזאת. לכן, איך יצא נשמתו? יצא נשמתו באחד. למה באחד? למה באחד? וכתוב, רבנו ארי אומר שהוא מיד עלה להיכל אהבה שבעולם הבריאה. אנחנו לא מבינים מה זה, אבל זה היכל קודש, קרוב לקודש הקודשים, זה היכל אהבה, זה אחד, במקום שהרוגי מלכות עומדים, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. מה זה היה העניין הזה של האהבה? זה להיכנע ולהסכים להנהגה שלך בהסתרה ובמיטה הכי קשה. ודאי שזה צריך להיות רבי עקיבא כדי לקבל את זה. אבל העבודה שלנו זה, בימי חיינו, זה תמיד להגיד לבורא עולם, תן לי אתה את הכוח, כי אנחנו כל כך חלשים, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי אתה את הכוח לקבל את ההנהגה שלך באהבה ובהכנעה, וזה התיקון של העשבים. ברגע שאדם מקבל את נקודת ההכנעה, אדם מקבל את נקודת ההכנעה, מיד הוא כבר יכול לקבל תורה של משיח. הוא מיד כבר ראוי לגאולה. כי הכל תלוי בנקודה הזאת. כי הדור האחרון מתקן את הנפרדות. יותר מאשר את דמיון התאווה, הוא מתקן את הנפרדות. עצה לזכות להשיב את זה לתוכנו, אם נתבונן בקריאת שמע. בעצם, מה אנחנו מכוונים ומה אנחנו מתכוונים בקריאת שמע? שמע ישראל, לפי מה שכתוב בגמרא בשולחן ערוך, שמע ישראל, קוראים לכל נשמות ישראל להקשיב ולהאזין למה שאנחנו אומרים. אחר כך אומרים השם אלוקנו. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, מה זה בעצם, מה המשמעות של השם אלוקנו? כמו שהשולחן ערוך אומר, הגמרא השולחן ערוך, הוא בעל הכוחות כולם. עכשיו נשים לב, כשאנחנו אומרים שהשם הוא בעל הכוחות כולם, מה בעצם אמרנו? מה התוכן של הדבר? ביטלנו את כל הבריאה למציאות השם. כל כוחות הבריאה זה בורא עולם, כי אלוקנו, אלוקים, זה הכוחות המתגלים בבריאה. והשם הוא אלוקנו, הכוונה, זה שתי פירושים יש פה. הפירוש הראשון, כל כוחות הבריאה זה בורא עולם. יש מיליארד כוכבים, כל המציאות שלהם זה בורא עולם.
יש טייפונים, זה בורא עולם. כל מה שקורה, בעצם כל מציאות הבריאה, זה הקדוש ברוך הוא. אלוקנו, זה שלנו, זה עוד התייחסות אלינו. זה אנחנו ממליכים אותו, המתרחים מעלינו. אבל למעשה, כשאמרנו השם אלוקנו, איחדנו את כל מציאות הבריאה לקדוש ברוך הוא. אז פה מתעוררת השאלה, אם כבר בהשם אלוקנו איחדנו את כל כוחות הבריאה לקדוש ברוך הוא, למה צריך להגיד השם אחד? הרי בהשם אלוקנו אנחנו אומרים, השם, שיוד כ' וו כ', שם אורן סוף, עצבות הנלמת, איך שנגדיר את זה, בורא עולם, כל מציאות הבריאה זה שלו, הוא, זה הוא. הוא מתלבש בכל המציאויות, בכל הכוחות, מחיה את כולם, מפעיל את כולם, מניע את כולם. אז למה אנחנו צריכים להגיד השם אחד? הרי בשם אלוקנו כבר אמרנו שהשם זה אחד. אנחנו ביטלנו את כל הבריאה לאחדות הפשוטה. למה צריך להגיד, להוסיף ולהגיד השם אחד? אבל פה זה יסוד מאוד גדול, הנקודה הזאת. בספרים הקדושים כתוב שזה נקרא ייחוד העילה וייחוד התתה. מה כוונת הדברים? בשעה שאנחנו אומרים השם אחד, אנחנו מוסיפים עוד דבר ביסוד האמונה. וקצת נסביר למה הכוונה. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו הוא בעל הכוחות כולם, אז אנחנו אומרים בורא עולם עושה הכל. מראשית עד אחרית, בורא עולם עושה ויעשה את, ומהווה את כל הבריאה, את מציאותה. אבל עדיין יש לנו עוד שאלה על זה. אחרי שאנחנו אמרנו, ואנחנו מאמינים בזה, והשם עושה את הכל, יש לנו עוד שאלה. כל מה שבורא עולם עושה, עכשיו, עד כמה זה לטובה ועד כמה זה לא לטובה? מה האחוזים? טוב, אדם מאמין, ברוך אומר, ברוך השם, מה הוא יגיד? אם הוא עונה תשובה מהשכל, באדם שמאמין ואומר תשובה מהשכל, מהשכל הוא להגיד, כל מן דוד רחמנא לטב עביד. רבי עקיבא אמר, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. ואם יענה מהלב, מה זה יענה מהלב? יענה מהלב הכוונה כמה הוא מרגיש בלב שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, אז פה זה כבר לא 100%. פה כבר ירדנו קצת מ-100%. הצדיקים יש להם 97%, אומרים כל מה שהשם עושה הכל לטובה. 97? מה, לא 100%? אנחנו לא מאמינים, בלב אין לנו 100%? לא. אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, אם יש לך עדיין מציאות כלשהי, שכעס, לא כעס על בורא עולם, על האישה, על הילדים, על על ביבי נתניהו, על פוטין, לא משנה על מי, על החמאס, נמצא כבר מישהו להוציא עליו את הכעסים, או אם אנחנו עצובים ממשהו, אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, זאת אומרת ששם אנחנו לא, זה אחוזים שחסר לנו לראות את בורא עולם שעושה את הכל לטובה. זה חסר לנו פה, לא בנקודת השכל, בנקודת השכל, מבחינת השכל, כל אחד מאיתנו יכול עכשיו להביא בתוך רבע שעה את הגמרא, רבי עקיבא אמר, כל מן דוד רחמנא לטב עביד, להביא את הפירוש של המהרש"א, של המהר"ל בבאר הגולה על הש"ס, עוד כמה פירושים, נגיד דרשה הכי יפה, שכלית שהכל לטובה. אבל בלב, זה יכול להיות שרבע שעה או שעתיים או מחר בבוקר מישהו ידבר אלינו אולי יפה או יציק לנו באיזושהי נקודה, אנחנו נכנס ונקפיד. הכעס וההקפדה זאת אומרת ששם עדיין אין לנו הרגשה שלמה שהשם עושה את הכל לטובה. העיקר העבודה שלנו באיחוד האמונה זה בשם אחד. מה זה השם אחד? השם אחד זה לא לגלות אחדות השם, כי זה כבר אמרנו בשם אלוקנו. השם אחד זה לגלות אחדות המעשים. מה זה אחדות המעשים? כל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה נקרא ייחוד התתה וייחוד העילה. ייחוד התתה זה להגיד בורא עולם אתה עושה את הכל. ייחוד העילה זה להגיד שכל מה שאתה עושה זה הכל לטובה. זה שתי מדרגות כלליות מאוד באמונה שלנו. ודאי שהשווה אל הלב של השם אחד זה הדבר הכי קשה. זה בפרט שרואים ואדם חווה כל כך הרבה דברים שאנחנו לא מבינים למה זה קורה, בתוך החיים הפרטיים שלנו, הכללים, לא, בכל מיני כיוונים, קשה לאדם לקבל איך כל המעשים האלה לטובה, בפרט להגיד שכל מה שבני אדם עושים הכל לטובה. רבנו השיג את הייחוד השלם, הכל לפי מדרגתו ובחינתו, שבדעה שאנחנו לא אין לנו שום השגה בזה. אבל מתי הוא השיג את הייחוד השלם? אז שרבנו חזר מארץ ישראל הביתה, והחסידים שאלו אותו, אמרו, הם ידעו שרבנו השיג פה מדרגות גדולות ומופלאות מאוד, כפי שבאמת היה. ואז הם שאלו את רבנו, רבנו, מה השגת בארץ ישראל? אז זה בשיחות הר"ן. אז רבנו אמר להם כך, רבנו אמר, ערך אפיים השגתי.
ערך אפיים זה, זה, זה הייחוד השלם, זה האמונה השלמה. ואז רבנו הסביר, מה זה ערך אפיים, אומר, וגם אם יעשה לי אדם את כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוד השערה. זה נקרא ייחוד השם השלם. שאדם לא מקפיד, אפילו לא כחוד השערה, שיעשו לו את כל הרעות שבעולם, שזה מדרגה שאי אפשר אפילו להבין, ולהשיג אותה ולתפוס שיש כזה מדרגה. מישהו מצייר אותנו קצת, אנחנו כבר איזה... אנחנו, בגלל שהתקרבנו לברוך השם, לרבנו וליהדות ולתורה, אז אנחנו לא יורים בו, לא מרביצים לו, לא שולחים אליו מישהו שירביץ לו, בגלל שהתקרבנו. אבל בלב, אנחנו בדרך כלל, מישהו שמצייר אותנו, אם הוא מצייר אותנו קצת יותר בנקודה פנימית, בדרך כלל איזה אדם הולך להתבודד, ובעשר דקות הראשונות של ההתבודדות, 13 שיטות חיסול יורדות לו במחשבה על הבן אדם הזה. ולפני שנים, איזה יהודי שהיה מאוד, מאוד בתוך העולם התחתון, בדרך השם, זכה לחזור בתשובה, אז אחרי כמה, אחרי כמה זמן שהתחיל להתבודד, אמר לי, אתה יודע מה? אם העולם התחתון היו יודעים מה זה ברסלב, כולם הם היו הופכים להיות ברסלב. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה יודע, אני יושב בשדה, אני מקפיד על מישהו, אתה יודע איזה שיטות חיסול יורדות לי ואני מתפלל על זה? תשמע, זה חיסול הכי דקי בעולם, באיזשהו מקוות, אף אחד לא יודע שזה בכלל קשור אולי הדבר הזה. לתקן כל הקפדה וכל כעס, זה למעשה, זה נקרא אחדות השם. בזה אנחנו, השם אחד, זה הכוונה שלנו בשם אחד. לכן הכוונה צריכה להיות, בשולחן ערוך ובסידורים כתוב, איפה שכתוב הכוונות של שמע ישראל, לכוון להמליך אותו בששת הכיווני, ארבע ארוחות השמיים ולמעלה ולמטה. מה זאת אומרת? מה זה הכוונה הזאת להמליך אותו? הכוונה להמליך אותו בכל ארוחות השמיים ולמעלה ולמטה, זה לראות שבכל רוחות השמיים, גם אם זרקו אותי עכשיו למזרח או למערב או איזה יהודי זרקו אותו לכל מקום בעולם, וזה הכל מעט השם והכל לטובה. להמליך את הקדוש ברוך הוא זה בשתי דרגות. דרגה אחת זה הוא עושה את הכל, דרגה שנייה זה הכל לטובה. כשהזכרנו את זה, זה למעשה הכוונה הפנימית והעמוקה של קריאת שמע. ושאדם אומר, תמיד אחרי שאדם אומר אחד, לכוון. לכוון בזה, החזון איש אומר שגם אם מכוונים אחרי קריאת שמע, לפני שאומרים ברוך שם כבוד מלכותו, החזון איש אומר שזה כמו שכיוונת בתוך הקריאת שמע. זאת אומרת, לפעמים גם להגיד את המילים וגם לכוון כוונה מסוימת זה מאוד קשה, זה גם יכול לבלבל מאוד. אז החזון איש אומר במפורש, תגיד שמע ישראל, הכוונה הכי פשוטה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אחדות השם, ואז להוסיף כוונה, בורא עולם, אתה עושה, יוצר, בורא, מאציל ומהווה את כל הבריאה לטובה. אתה גם מהווה את כל הבריאה, זה המדרגה הראשונה, שבורא עולם עושה את הכל. והבחינה השנייה והכל לטובה. זה שתי מדרגות, זה נקרא ייחוד אתה וייחוד העילה. עכשיו, למה הזכרנו את זה בנקודה של מה שדיברנו קודם? מכיוון שזה מצווה מהתורה, אתה צריך לדעת שכל מצווה יש בה כוח סגולי, כוח רוחני עצום מאוד, מעצם העובדה שזה מצווה. לכן, כשאנחנו מכוונים את הכוונה הזאת, בשעה שאנחנו אומרים קריאת שמע, כשאנחנו מכוונים את הכוונה הזאת, אז צריך לדעת, זה מאיר בנו וזה נותן לנו כוח גדול מאוד לחיות את הייחוד הזה. זאת אומרת, אחד מהעצות הכי חזקות להשיב ללב את אחדות השם בשלמות, שגם השם עושה את הכל וגם הכל לטובה, זה לכוון את זה בקריאת שמע. לכן, זה שחרית ערבית, מהתורה זה שחרית ערבית. אז למה שחרית ערבית? כי בשחרית שאדם אומר השם אלוקינו, אז הוא קבל סייעתא דשמיא עד השקיעה לראות שהכל לטובה. מיד בצאת הכוכבים, להגיד קריאת שמע, אז הוא מקבל סייעתא דשמיא לכל הלילה. לכן צריך כל יום, ביום ובלילה להגיד את זה. כי כל יום מתעוררים ניסיונות חדשים בנקודה הזאת. לכן צריך להגיד את זה, זה טוב להגיד את זה, מיד שמתעוררים בבוקר, אם אפשר בנץ מה טוב, אבל אפילו גם אחרי זה לא משנה. יש אדם מתעורר, כלומר, בתפילה, מיד להגיד השם אחד, לכוון, בורא עולם, אתה עושה את הכל לטובה. בגלל שזה בתוך מצווה, אנחנו מגלים כוח סגולי, כוח רוחני, לחיות עד השקיעה שהכל לטובה. בשקיעה, האור של השחרית נעלם, ככה רבנו ארי מסביר, האור של השחרית נעלם, לכן מתפלל מיד מנחה, מנחה ערבית, הכוונה, ערבית. מתפלל מיד ערבית, למה? כדי שלקבל כוח לכל הלילה. זאת אומרת, לקבל כוח לכל הלילה, לראות שהשם... עכשיו, כשאדם בכל קריאת שמע מכוון את זה,
הוא בונה בתוכו את הבחינה הזאת יותר ויותר. וזה מה שאמר רבי עקיבא, כל ימי, אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו, כל ימי רציתי להיות בהסתרות הכי גדולות, בהסתרות הכי גדולות, כדי להגיד לך, להגיד לבורא עולם, בורא עולם, אתה טוב גם פה. אתה הטוב השלם גם פה. לכאורה, יש מקום לשאול, זה, אמרנו שהייחוד העליון, שהשם עושה את הכל לטובה, זה, אנחנו מכוונים את זה בשם אחד. שאלה, למה בשם אחד מכוונים דווקא, זאת אומרת, למה התורה כתבה את זה בלשון כזאת, השם אחד? תגיד, השם טוב, אחי, תגיד, לכאורה, תגיד, השם אלוקנו, השם הכי טוב שבעולם. למה כתוב השם אחד? אבל הגמרא במסכת פסחים אומרת על הפסוק, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הגמרא שואלת על הפסוק הזה, וכי העידנה, עכשיו, לאו אחד הוא? מה, הוא לא אחד? אומרת, לא, עכשיו מברכים, הגמרא אומרת, פגם באחדות. הגמרא אומרת שיש פגם באחדות, מה פגם באחדות? עכשיו מברכים על הרעה דיין האמת, ועל הטובה הטוב והמיטיב, ולעתיד לבוא כולו הטוב והמיטיב. נשים לב שהגמרא אומרת שהמילה אחד בפסוק, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, המילה אחד מרמזת שזה המדרגה שמברכים על הכל הטוב, על הכל הטוב והמיטיב. וזה צריך לדעת, באמת זו עבודה מאוד מאוד קשה, וקודם כל אמרנו יש עצה, יש עצה לכוון את זה בקריאת שמה, וזה לספר משהו שגם מניסיון אישי וגם הרבה שסיפרו לי, מרגישים סיוע מאוד גדול אם מכוונים את זה בכל קריאת שמה, את הנקודה הזאת. ודבר נוסף זה ההתקשרות עם הצדיק. רבנו אומר בתורה נונטט שהלב של הצדיק עובר אלינו והוא מאיר לנו. והצדיק חי את השלמות של הטוב. זה נקרא, הוא חי כל הזמן בייחוד השם. אז הוא מאיר בנו את הנקודה הזאת. זה ודאי שזה, הצדיק מאיר בנו מאוד את הנקודה הזאת. ראינו דבר מאוד מעניין. ויש סידור שנקרא סידור, בשם שלו הוא ידוע. נקרא סידור של הרשש, זה כל הכוונות של הפנימיות, של הקבלה, של הסוד, של הסודות. אז ראינו דבר מאוד מעניין. בשמע ישראל של ערבית, והכוונות של הרשש, בסידור הרשש, בשמע ישראל של ערבית, אז הרשש אומר, מלבד סדר הכוונות הרגיל שיש בשמע ישראל, אז אומר ככה, שמע ישראל, ואז אנחנו אומרים, השם אלוקנו, השם. בסוף אחד, אבל בשם אלוקנו השם. בשם הראשון, שאומרים השם, אז כתוב בסידור הרשש, לכוון, להתקשר עם נפש הצדיק. באלוקנו, רוח הצדיק, בשם השני, השם אלוקנו השם, וזה להתכוון, להתקשר עם נשמת הצדיק. מישהו פעם אמר לי, ברסלב, מאיפה המציאו את הזה, מאיפה המציאו את העניין של התקשרות לצדיק? אז אמרתי לו, מהסידור של הרשש. טוב, זה כולם מקבלים, שהסידור של הרשש זה קודש הקודשי, ברוך, באמת כך זה, קיבלו את זה. אז בסידור הרשש כתוב כוונה בקריאת שמה של ערבית, לעשות התקשרות עם הנשמת, עם נפש רוח נשמה של הצדיק. מה? או, זהו, אז זו השאלה. שואל אחד מגדולי מפרשי הרשש, השם ססון, שואל, רגע, למה דווקא בערבית? למה לא תיקנת את זה בשחרית? שאלה של השם ססון. הוא אומר, למה לא תיקנת את זה בשחרית? אומר השם ססון, תשובה נפלאה מאוד על פי הקבלה, ואני חושב שעוד יותר נפלאה על פי החסידות. הוא אומר, בשחרית יש אור של חסדים בעולם. לא צריך כל כך את הסיוע של הצדיק. ממילא הצדיקים מסייעים לנו. אז לא צריך לכוון על זה כוונה מיוחדת פרטית, כי ממילא יש לנו סיוע גדול. אבל בלילה, שנחשך האור, ואז מתגבר מידת הדין, אז צריך מאוד מאוד את ההתקשרות עם נשמת הצדיק. זו תשובה של השם ססון. השם ססון ככה מתרץ את זה. אז אמרתי, הדור שלנו זה כבר לא ערב, זה כבר שיח חושך שיכול להיות. מכאן רואים, זה ממש ראיה נפלאה, בהבנה נפלאה, עד כמה אנחנו צריכים את הצדיק. זה מה שהשם ססון אומר. וימש חושך, שמתגבר החושך, עד כדי כך שהרשש יראה לנכון, למעשה, אני לא בטוח ב-100%, אבל לא שמעתי ולא ראיתי, זה לא ראיה, אני לא אומר את זה בתור ראיה, אבל לא, מעולם לא שמעתי שבכתבי רבנו ארי כתוב לכוון את הכוונה הזאת. יכול להיות שזה חידוש של הרשש. נבדוק את זה באמת, זה מעניין באמת אם זה חידוש, כי יש מקומות שהרשש חידש כוונות, אבל על כל פנים, יכול להיות שרבנו ארי בדורו עוד לא היה לילה, בכללות, עוד לא היה כזה מצב. תקופת הרשש כבר התחיל זה, כבר התחיל בימש חושך, אז משמיים גילו, אמרו לו, תתקן להם להתקשר עם הצדיק. אבל על כל פנים,
בהתקשרות של הצדיק, אנחנו מקבלים ממנו את הכוח לראות שהכל לטובה. לכן אומר רבנו ארי, אומר ככה, כמה טובות נעשו לעם ישראל בהריגת עשרת הרוגי מלכות, שהמתיקו אין ספור דינים מעלינו, ויש שם לשונות מאוד מאוד חזקים. איזה המתקות עשו הריגת עשרת הרוגי מלכות עבורנו, אבל יש כמה וכמה בחינות נוראיות שכתוב מה שהם עשו. אחד הדברים, בפרט רבי עקיבא, נתנו לנו את הכוח לקבל באהבה את כל ההנהגה. זה, הם העירו בנו כוח לקבל את ההנהגה. אם הם לא היו עושים עבודה, כי כל נשמות ישראל זה אחדות אחת. זה למעשה בשורש, זה נשמה אחת שמתחלקה לחלקים ומירה אחד לשני. אם רבי עקיבא לא היה עושה את העבודה הנוראית הזאת של לקבל באהבה, שמה ישראל במסרקות של ברזל, הוא ימתיק אין ספור דינים מעלינו. כך רבנו ארי כותב, ומאיר בנו את הכוח לקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן, זה מעניין, קודם כל זה השם שלו, זה על שם העקביים. עקיבא זה על שם, על שם העקב. זה בחינה אחת. בחינה נוספת זה מעניין, שרבנו חיים ויטל התקרב לרבנו ארי, אז הוא אמר לו שלפני כל תפילה יגיד 15 פעם רבי עקיבא. אז רואים גם אצל רבנו ארי עניין של התקשרות לצדיקים. טוב, אצל רבנו ארי זה ממש פשוט היה הנקודה הזאת, אבל על כל פנים, בהתקשרות עם הצדיקים, לכוון, שאנחנו מכוונים לקבל מהם את הכוח, לקבל באהבה. לקבל באהבה את הכל, זה נקרא סוד ההכנעה, וזה מה שאמרנו קודם, רבנו אומר את זה בסיפורי מעשיות, בעוד מקומות, ברמת ואלי, ואין לך דבר שמבטל אבון ודין מעל האדם, כמו שאדם מקבל בהכנעה את ההנהגה. זה כולל בעצם את כל תיקוני התשובה. האדם שלא בדרך הזאת יזכה לתשובה שלמה בוודאי. כי זה, יש הרבה דרכים, זה נקרא דרכי תשובה, יש הרבה דרכים. הדרך הכללית זה ההכנעה. לכן רבנו אומר, לא רצה הגיבור, זה הגבורות העליונות, זה הדינים שיורדים מלמעלה, אלא ההכנעה, רבנו אומר שמה, ומיד מתבטל הכל. ברגע שמקבלים באהבה, הכל מתבטל. אני אראה חידוש, לסיום חידוש, שמעתי מאחד מזקני ברסלב לפני הרבה שנים. במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר שמה, מעשה שהיה גיבור, והיה שולח את גיבוריו מ-50 פרסאות למדינה. ואם המדינה הייתה נכנעת לפניו, הוא לא היה מגיע למדינה בכלל, היה עובר על פניה ואפילו לא בכלל לא מתקרב אליה. והיה המדינה שנפלו לתאוות ממון, הם מאוד פחדו מהגיבור הזה, כי אי אפשר היה ללחם איתו, היה גיבור גדול, אבל לא רצו להיכנע כי היה הפך אמונתם, ככה רבנו כותב שם, והבעל תפילה היה שם. ויום אחד הבעל תפילה אמר להם שהוא מכיר את הגיבור הזה. אז אמרו לו, אתה יכול לבקש מהגיבור הזה שלא יחריב אותנו, שלא יבוא אלינו? אז הוא הלך לדבר איתו, והם היו, הכירו והיו חברים טובים, אז הבעל תפילה אמר לגיבור, אמר לו, יש פה מדינה, נפלה לתאוות ממון, הם בשום מני שלא תחריב אותם. אז הגיבור אמר לו, בגלל שביקשת ממני, אני אתחה את זה. אז הרבן אומר, כשהיו נכנעים לפניו, אז הרבן אומר, היה עובר מעל פניהם. אבל כשבעל התפילה ביקש לנו, אמר לו, אני לא אעבור על פניהם, אבל אני אתחה את זה. אז אמר לי, אחד מזקני ברסלב, מפסים לך ברלב לפני הרבה שנים, אמר לי, דבר נפלא מאוד. הכל זה רמזים. הגיבור זה הגבורות, זה הדינים שיורדים על כל אחד ואחד, לכל אחד יש איזה בפרקליטות למעלה, תיקים שגבורות, שצריכים לרדת עליו גבורות, בשביל התיקון שלו. ברגע שאדם נכנע, מה זה נכנע? נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא, מקבל את זה באהבה, כל הגבורות עוברות ומתבטלות, זה מבטל את כל הדינים. כמו לשון של הרמת ואלי, ואין לך דבר שמעביר את האבון ואת את הדין כמו ההכנעה, זה הכל מבטל. אבל מה זה היה שהבעל תפילה, אז אמר לי, שהבעל תפילה שהלך לדבר עם הגיבור, זה מרמז על בחינה שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא. אדם אומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני מפחד, יש פה דינים, אני מפחד שזה יבוא אליי. אז ברגע שאדם מתפלל, זה דוחה את הגבורות, אבל לא מבטל אותם. למה? כי אם אדם מתפלל וחסר הכנעה בדבר הזה, התפילה בלי הכנעה, זה לא מספיק, זה דוחה את הדינים, זה עוזר, אבל לא מבטל אותם לגמרי. מה שמבטל את הדין זה ההכנעה,
זה נקרא הפנימיות של התפילה. זה הנשמה הפנימית של התפילה. והכנעה, כמו שאמרנו, ככל שזוכים לקבל יותר באהבה, בשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה המהות של ההכנעה, וזה מבטל כל אבון וכל דין, לכן הגבורות בכלל לא הגיע, הגיבור בכלל לא הגיע למדינה הזאת, לא הגיע לאדם הזה. כשאדם נכנס, בכלל הגבורות לא מגיעים אליו. יהיה רצון שנזכה לזה, שכל עם ישראל יזכה לזה. מי ממשה סידור? תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.